Hey, Jasper, FS8. המוזיקה. Jasper, FS8. הדרינק. Jasper, FS8. טייסטי. Jasper, FS8. Jasper, FS8 זה הבר. אין לנו מושג איך תקום ומחר. Jasper, FS8 זה הבר. אין לנו מושג איך תקום ומחר. Jasper FS8 המוזיקה Jasper FS8 הדרינק Jasper FS8 טייסטי Jasper FS8 Jasper FS8 זה הבר אין לנו מושג איך תקום ומחר Jasper FS8 זה הבר אין לנו מושג איך תקום ומחר תכלס, אין לנו מושג איך תקומו מחר, אבל הערב אתם הולכים לענות. ג'ספר 08 בישרוטל אגמים.